السلام عليكم صديق. ايه سلام عليكم. يوفي برشوت كل الكهل القدوس. נפתח בדבריו החשובים של רבנו החזון איש. כותב החזון איש, כי חובת האדם בעולמו, כל עוד הנשמה בקרבו, להשתדל להיות הולך וגדל, כך לשון החזון איש. אומר החזוני שיהודי צריך תמיד לבדוק שהוא גודל. תמיד לבדוק שאתה מלבלב. לראות שהוא מתפתח בעבודת השם. תמיד אדם צריך לבדוק, לשים לב שהוא לא עומד במקום דרוך. שהוא לא עוצר, שהוא לא קופה במקום. כי מי שלא עולה הוא יוריד, כך כותב הגאון מווילנה. זה כלל טבע ביהדות. מי שלא עולה הוא יוריד. ככה זה, לא צדיק שלי. סביבו, כל זמן שהוא מסתובב, הוא בתנועה. הוא חי, כל זמן שהוא מסתובב. תהיה בתנועה, אתה תזוז. אם הסביבו עומד, הוא נופל. ככה זה. כי חובת האדם בעולמו כל עוד הנשמה בקרבו להשתדל תמיד להיות הולך וגדל. תראה ילד בתלמוד תורה, התחיל לקרוא כמה אותיות, א' ב', כזה כפיים הוא מקבל בהורים שלו. יזכה לחיים טובים רבי שמעון. איך היה אצלך ראש השנה? מה עזרה מוחאים לך כפיים? חכם שמעון. כן, תיקון גדול עשו. כמה הורים מתרגשים, ילד יודע אותיות, יודע א', יודע ב'. חפץ חיים מספרים עליו שירים כוסית, ביום שידע הבן שלו א', ב', ירים כוסית. נכון. אבל אחרי שנתיים הוא ימשיך להגיד רק א', ב', הוא יצטרך קלינאי תקשורת. יש פה בעיה, ילד לא מתפתח. לפני שנתיים א' ב' שלך היה יפה. עכשיו יש בו בעיה. אדם לפני שנתיים, שלוש, לפני כמה שנים התחיל להתחזק, קיבל עליו קבלות, איזה יופי. בשמיים מחאו לו כפיים. אבל אם במשך שנים הוא עדיין עם אותם קבלות, אם הוא לא מחליף ספרה, יש כאן בעיה, הילד לא גודל. הילד לא גודל. ובישראל סלנטר אמר, ציפור כל זמן שהיא מעיזה את הכנפיים, היא דואה, היא מגביה עוף. רבי שמעון, אם היא תפסיק, היא צונחת. אם היא תפסיק להזיז את הכנפיים, היא צונחת. אומר החזוני שיהודי אסור לו להפסיק להזיז את הכנפיים. תמיד הוא צריך להמשיך לדעת לנגן לקדוש ברוך הוא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מספרים רבי ישראל מסלנטר. רבי ישראל סלנטר פעם הוא ישב בבית המדרש אחרי קושייה חזקה מאוד ברמב״ם. הוא ישב ותרץ תירוץ גאוני מופלא. הוא שיגיע את בית המדרש. כולם השתוממו מחדות השכל, מזכות המחשבה שזכה להגאון הזה. הם הבינו שהרב הוא יחיד בדורו. רבנו אשריך, רבנו אשריך, ראו אותו מתחיל לבכות. אחרי שהוא נרגע שאלו אותו הרב, למה הרב בוכה? כולם רוצים להתחלף איתך. מי לא רוצה לקבל את המוח של הרב? תירוץ כזה ברמב״ם, אף אחד לא יכול לחשוב על שכל כזה.
למה הרב יש לו בחיות? למה הרב דומע? הרי שהרב נרגע, הוא אמר להם, כשאני מתחיל להבין איזה כלים נתן לי הקדוש ברוך הוא, אני מתחיל לפחד. אני מפחד שאני לא מצדיק את המשכורת. אני מפחד שיגידו, כל כך הרבה קיבלת וזה מהמעט שהחזרת. מחשבות כאלו מתרוצצות בראש של צדיק. אלו מחשבות יפות, מחשבות, אולי אני רחוק, ריבונו של עולם, אולי אני לא מצדיק את המשכורת. אומר הגאון מווילנה, זה סימן של צדקות. אדם תמיד שמרגיש שהוא רחוק, אולי אני לא מצדיק אותו מספיק את עצמי. לא נותן מספיק. זה סממן טוב, זה סממן טוב. החזון איש תמיד אומר לתלמידים שלו. הוא אמר להם, תראי, עמוד חשמל, תסתכל עמוד חשמל. כמה שאתה מתקרב אליו יותר, רבי שמעון, הצל נעשה יותר קטן. כשאתה מתרחק ממנו, תראה, הצל שלך נעשה יותר גדול. אומר החזון איש, עליו השלום זה ככה, מי שמתקרב לקדוש ברוך הוא, מי שמתקרב לאור, כמה שהוא יתקרב יותר, הוא צריך להרגיש תמיד יותר חסר. לא עושה מספיק. אבל מי שרחוק מרגיש שהצל גדול. מי שמרגיש שלא חסר לו כלום בעבודת השם, הוא רחוק. זה הסימן שלנו. אם אתה מרגיש שאתה חסר, אם אתה מרגיש שאתה רחוק, שאתה לא נותן מספיק תפוקה, תדע לך, אתה קרוב. אם אתה מבין שאתה רחוק, בונו של עולם, אני בא לכיפור, אני בא עדיין, אני יודע שאני חסר. אני לא יודע איך בושתי ונחלמתי להרים פניי אליך. אלה מחשבות של קרבה, אתה לך, אתה קרוב עכשיו. אני זוכר, ערכתי חופה לפני כמה חודשים, באיזה מקום. אז אמרתי לבעל האירוע, תביא לי איזה עיד אחד ככה טוב. הביא איזה מישהו, מסכן, הוא רחוק, הוא לא יודע, אבל הוא לא עונה על קריטריונים של עיד כשר, מסכן, הוא לא יודע. אז הסברתי לו מה זה עיד, ככה בנחת, שהוא לא ייפגע חס ושלום. ושהעידים צריכים לעשות תשובה לפני, אמר לי, לא, אם זה הבעיה שלך, אל תדאג, אני בסדר, אני לא צריך לעשות תשובה, הכל בסדר, הוא אמר לי. לא, וזה צבט אותי. זה, נזכרתי בדבריו של החזון איש, מי שרחוק לא מרגיש חסר. לא, הוא הבין, הוא נחמד היה. עזרתי לו, קרא איתי את הכתובה קצת. הכל היה בסדר. חבל שלא היה לי להראות לו את החפץ חיים עליו השלום. שהיה שיא השלמות הוא היה. החפץ חיים השיא הצדקות. אפילו גנב שנכנס אצלו לבית. הוא יצא מהבית, הוא אמר, אני מוחל לו. איך אתה מוחל אחד כזה? הוא אמר, מי יודע מה עבר עליו שהוא הגיע לדיוטה התחתונה הזאת? מי יודע מה עבר על הגנב הזה? חפץ חיים, היה שיא הצדקות, שהוא הגיע לגיל 84, התלמידים שלו שמעו אותו, אומר לעצמו, ישראל מאיר, תראה לאיזה גיל הגעת, עוד לא עשית תשובה. שלום צדיק. ישראל מאיר, מה יהיה איתך, ישראל מאיר? שיא הצדקות הוא היה. מהמילים האלה תבינו כמה הוא היה קרוב לקדוש ברוך הוא. הוא תמיד נתן לעצמו את הרגשה שהוא לא עושה כלום, שהוא לא עושה מספיק. שהוא רחוק. רבנו יונה עליו ושלום בשחרי תשובה. הוא כותב, הנה אנשים צדיקים וישרים בליבותם, תשמעו איזה מילים. והנה אנשים צדיקים וישרים בליבותם. צדיקים, אומר רבנו יונה, אתה יודע מה עובר להם בלב? שאגה להם כלביא תמיד במחשבותם. יש להם שאגות בלב. וינאמו על חטאיהם. כי נעמת ים ועל אשר קצרו קצרי ידם עבודת השם. אומר רבינו יונה צדיק, תמיד יש לו שאגות בלב. תמיד הלב שלו שואג. למה אני לא עושה מספיק? בונו של עולם, מתי אני אתקדם? מתי אני אגיע לבן לאן שבאמת צריך להגיע? מתי הבית שלי יראה בית יהודי כמו שצריך? מתי יבוא היום הזה? אלו מחשבות של צדיק.
התלמוד מספר, רבי אבאו נפטר מהעולם. חז"ל מספרים שהוא עלה שם, חז"ל גילו קצת מה קורה שם. חז"ל מספרים שהראו לרבי אבאו, רבי אבאו לא היה אדם רגיל. רש"י כותב בסנהדרין שהוא היה דומה ליעקב אבינו. כל שרות הממשלה, אומרת הגמרא, הוא יוצאת לקראתו שהוא היה עובר ברחוב, כל הנסיכות. היו שרות לו, רבה דעמי, מדברנה דאומתי. הנה החכם השלם, הנה האיש השלם. שרואים אותך, רואים את היופי של היהדות. בריך מתיח לשלם, ברוך בואך לשלום. שרות לו נסיכות. הגמרא אומרת, אחרי שעלה לשמיים, 13 נרות של הפרסמון הראו לו. הראו לו פרדסים, הראו לו גלים, תורי, כל זה שלך. מת הגמרא שאל באותה שעה, זה שלי? ואני אמרתי, להריק יגעתי. אומרת הגמרא, הוא לא האמין שזה שלו. הוא לא האמין שזה מגיע לו. כמה שהם היו קרובים תמיד, הם לא חשבו שהם עושים מספיק. ריבונו של עולם, אולי אני לא מספיק עושה לך. הנציב מוולוז'ין, כל העולם היה עומד על הכתפיים שלו. תודה רבה. מה זה, משהו חדש זה? פנים חדשות באו לכאן, תודה רבה. בלי שמעון תהיה בריא. הוא הנציב מוולוז'ין, הוא הוציא ספר לעולם, קראו לו ספר העמיק שאלה. זה הספר הזה עשה שמות בכל עולם התורה. והנציב. רק שתבינו מי זה היה הנציב. אני זוכר פעם חכם עובדיה סיפר. אי אפשר היה לו שחכם עובדיה... אני לא יכול לספר לכם כמו שהרב סיפר, זה רק הרב ידע לספר. לפחות כלי שני אני אהיה, לא נורא. ופעם הרב אמר, אני אסביר לכם מי זה הנציב, רב רבו של הרב אוירבך הוא היה. התלמיד שלו היה רבי ישר זלמן, מלצר. יש הרבה לדבר על הנציב, זה לא הזמן עכשיו. אבל הוא כל יום ספר, סיפר חכם עובדיה, הוא כל יום מכין את השיעור עם התלמיד שלו. שיעור 3 שעות היה לו כל יום. מכין את השיעור. אחרי 3 שעות היה רבי ישר נכנס, היה נכנס לבית המדרש, מחכה לו שם, והרב היה נכנס אחריו. אחרי שהכין את השיעור איתו 3 שעות, ואז כמעיין המתגבר 3 שעות. מה שלא חידש איתו בחברות היה חדש בשיעור. היה משתגע ממנו רבי ישר. איזה שכל יש לרב הזה. כל יום ככה. 3 שעות מכין איתו את השיעור, נכנס 3 שעות שיעור, כל התלמידים משתגעים. מספר חכם עובדיה, באחד הימים הוא הכין את השיעור עם רבי ישר. למד איתו. אחרי 3 שעות רבי ישר לקח את הרגליים שלו, נכנס לבית המדרש, מחכה לרב. 5 דקות, 10 דקות, הרב לא נכנס. איפה הוא? איפה הוא? שואלים התלמידים את רבי ישר, הרב, איפה? למד איתך היום הרב? אמר, למד איתי. אז איפה הוא? אמר, ייכנס, חכו. 15 דקות, 20 דקות, 30 דקות, הרב לא נכנס. הוא בסוף נכנס, צדיק שלי? הוא לא נכנס, נכון. הוא לא הגיע. הלך אצלו בערב, הרב, אמר לו, הרב ישר, אמר לו, הרב, למה הוא נכנסת? חיכו לך כולם. הרגשת טוב, הכנת איתי את השיעור, לא תגיד שלא הכנת את השיעור, אולי קשה. למה לא באת? תשמע מה אמר לו הנציב, שכל השכל העולמי היה בראש שלו. הוא אמר לו, תראה, כל יום אני מברך אהבת העולם בבוקר. אהבת העולם אהבתנו, השם אלוקינו. חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. ריבונו של עולם, כל יום אני מכוון כמה, איזה חנינה, איזה חמלה נתת לי. ששמת, הנחת, נתת את השכל להורים שלי לזרוק אותי בית המדרש. אבינו מכינו בעבור שמך הגדול ובעבור אבותינו. תן בלבנו בינה להבין, להשכיל. אני מברך על התורה. הוא אמר לו, דע לך, מיום עומדי על דעתי עד היום, אני כל יום בכיתי באהבת עולם. אין יום שאני לא בוכה. אז הוא אמר לו, נו הרב, אבל למה הרב לא נכנס היום? אמר לו, רק היום לא בכיתי. היום לא בכיתי בתפילה. לא בכיתי על התורה, אתה רוצה אני אכנס, אני אמסור שיעורי תלמידים. אני לא יכול. הוא זה הנציב שאני מספר לכם עליו. הנציב מוולוז'ין.
הוא שהוציא את הספר שלו, העמק שלה, הוא עשה סיום, הזמין את כל העולם לסיום הזה. שהוציא את הספר, שהספר יצא תחת מכבש הדפוס. ושהוא עמד ומסר להם סיום וכמה מילים, רצה, אמר להם, אני רוצה לספר לכם סיפור. אמר להם שאני הייתי ילד קטן, לא הסתדרתי בתורה. לא החליק לי. היה לי קשה. ההורים שלי ראו שאני לא מתברג בעולם התורה. נחתי לישון בלילה, שמחתי את אבא, אומר לי, אמא, זה לא יצא ממנו כלום. תשמעי, חבל על הזמן, לפחות שיביא כסף לבית. אמרה לו, אמא, אז מה אתה רוצה לעשות איתו? אמר לה, יש לי חבר, ילמד אותו, יהיה סנדלר. לפחות יביא כסף. יבוא, ילמד שעה בערב, זה לא יכול ללמוד, עזבי. סיפר הנציב, אותו לילה, אני לא נרדמתי כל הלילה. קמתי הבוקר, אמרתי לו, אבא, אני מתחנן אליך, אל תעזוב אותי. אבא, אל תתייאש ממני, תן לי עוד הזדמנות, אני בסוף אעשה לך טוב. הוא אמר, טוב, בוא ננסה, תחלך. אבל תביא ציונים טובים, תלמד, תהיה בן אדם. יאללה, אבא, אני שמח אותך. אומר, נכנסתי, לא יצאתי משם. הנה הספר הזה, אמר להם. אמר להם, מה מפחיד אותי? אני חושב, אחרי 120 שנה, אם לא היה היום הזה שהלכתי והתחננתי לאבא שלי. הייתי יכול לעלות לשמיים, במקום להביא לקדוש בחוץ ספרים, יכול להיות שהייתי מביא לו סנדלים, רצועות. אם לא הייתי עושה איזה סוויץ' אחד, אם לא הייתי עוצר ברקס אחד, יכולתי להביא לקדוש בחור את צועות במקום ספרים. מי יודע פה באולם הזה, כאן בבית הכנסת הזה, כמה אנשים יכולים להעניק לקדוש בחור, כמה יכולים לתת לו. וחס ושלום רק שבסוף זה לא יהיה סנדלים, שלא יהיה רצועות. שלא ניתן לו רצועות. כל אחד יכול לתת יותך. בהכל. זה יכול להיות בעבודת השם, זה יכול להיות במידות שלך, זה יכול להיות בלב טוב, אתה יודע מה זה לב טוב? לשמוח של אנשים אחרים טוב, אתה יודע איזה מידה יפה הזאת? זה יהודי הכי יפה שמתהלך בעולם. מישהו ייקח עליו קבלה כזאת, נראה אותו. לעמוד כל יום להתפלל על חבר שלך, שכן, תקבל עליך, אני כל יום פעיל עליו שחרית מנחה ערבית, במשך שבועיים. שיהיה לו טוב, לאישו, לאשתו, לילדים שלו. אם תדע כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך באותם דקות, אם תדע. בסוף הוא יקבל, וגם אם לא, זה בן אדם. זה בן אדם. שמע שמישהו הצליח, טוב לו. טוב לו. זה בן אדם. בנו של עולם, תן לי לראות את הבנים שלך שמחים. זה קבלה יפה ליום כיפור, אין מישהו שלא יעבור את יום כיפור עם קבלה כזאת. הוא ראשון בשמיים. כל אחד כאן יכול, הכל. כל אחד רק צריך לקום ולעשות, כולם הצליחו. כולם העפילו, כולם הצליחו. גם מתי תצליח להעפיל? היה עליו השלום רבי מרדכי גיפטר, היה ראש שיבת טלס בארצות הברית. ענק שבענקים הוא היה. סיפרו עליו שהוא היה ילד קטן, ההורים שלו סיפרו, הילד קטן, הוא היה אוסף תמונות של צדיקים. אלבום היה לו, רבי שמעון. היה לו אלבום, ואוסף תמונה אחת של רב כזה, רב כזה, חכם זה, חכם ההוא. כל הרבנים אסף. זה ילד יפה זה. קום יאסוף כל מיני שחקנים, קשקושים. אוסף דברים יפה, רבנים. ההורים שלו בליל שבת, הם דפדפים באלבום, רואים רב כזה, זה השיג את התמונה של הרב הזה, הלך ביקש תמונה של הרב הזה, הניח. איתם רואים באמצע האלבום, רואים תמונה אחת ריקה, מקום ריק. אחרי אליו אמא שלו אמרה לו, למה פה לא שמת התמונה? חסרה לך פה תמונה. אמר לה, אמא, בעזרת השם יבוא יום, אני שמח אותך, כאן השארתי תמונה, תהיה התמונה שלי. ככה אמר לה, אמא, יבוא יום, אני שמח אותך, התמונה שלי תהיה גם באלבום. הוא נכנס לאלבום, הוא רצה, הוא זכה. כל אחד יכול, כל אחד יכול. כן? של? כן? איזה יופי, אני אספר את זה. אני רוצה לספר לכם סיפור, הגאון מווילנה מספר אותו, אני אספר לכם אותו עכשיו לפני יום כיפור.
איזה סיפור שהגאון מווילנה. 200 שנה כבר הוא על המדפים הסיפור הזה, תשמעו. אומר הגאון מווילנה, היה מלך אחד גדול. הבן שלו עשה לו צרות. הנסיך. נסיך לא מתנהג יפה. עשה לו צרות. לא ידע המלך מה לעשות איתו, מה עושה עם ילד כזה? זה צריך להחליף אותו עם אחד. איך יחליף אותו אחד כזה? מה מצטער על הצער הגדול? מספר הגאון מווילנה, הוא הביא את כל צוות היועצים, המחנכים, הפדגוגים שיעזרו לו, מה עושה עם הילד הזה? אין תשובות, לא יודעים מה לעשות איתו. והוא לאט לאט מתחבר עם חבורת פושעים, הולך חוזר לו בשש בבוקר, יוצא, קם מאוחר, לא לומד, לא מבין, מבזבז. בלי שכל. כל הרגלים הרעים שלהם הביא לארמון. אמרו לו, יועצים אחד למלך, יש פתרון אחד איתו עם הילד הזה. קח אותו, קחו אותו באיזה סירה, קחו אותו, יזרקו אותו באיזה אי, עזבו אותו שם. זה יהיה לבד, אף אחד לא יעזור לו, יום אחד יכול להיות הוא יחזור אליך, זה הפתרון שלך. זה פתרון, אין מה לעשות, צריך לזרוק אותו. למרות שבחינוך ילדים זה לא ככה, כן? חינוך ילדים תמיד צריך לתת אמון בילד, אמון. להאמין בו, אני מאמין בך. אתה צדיק, אתה תצליח. אף פעם אל תדגיש את המינוסים שלו. אני יודע שאתה תהיה צדיק, אתה. אתה יכול, אתה, אני יודע שאתה יכול. תמיד תאמין בו. גם אם יבוא מישהו יגיד, הבן שלך שיקר, קודם כל תגיד לו, רגע, תן לי לשאול אותו. אתה שיקרת? לא. אני מאמין לבן שלי, קודם כל. שיראה אבא שלו מאמין בו. מספר הרב הרפנס, בעשות נשמת שבת. הוא כותב שהיה אבא אחד שהבן שלו מאוד התרחק. דרך אגב, אני אומר לכם את זה. הבן שלו מאוד התרחק מהדת. היה צדיק, פתאום נעילה מהדת, לא רוצה, לא קם לתפילות. מהרב הרפנס, אבל אבא הזה היה מתון, היה חכם. לא רצה לאבד את הבן שלו בידיים. תכעס עליו, צעק עליו, תגיד לו שהוא רשע, אתה איבדת אותו. הוא תמינה כשהוא היה עושה כל יום, הוא המשיך לעשות. הוא כל יום היה נוהג, גם כשהוא היה בלד היה מתפעיל, היה שם לו נטלה ליד המיטה. הוא המשיך להניח לו נטלה ליד המיטה. שם לו נטלה ליד המיטה, בא אחר כך רואות אם הוא נטל, נטל ידיים רבי שמעון. לא נטל. לא נטל. אז ראה שהוא לא נוטל ידיים. בוקר למחרת, מה עשה אתה חושב? הוא שם לו עוד פעם נטלה. נטל ידיים? לא נטל. בוקר למחרת, שם נטלה, נטל ידיים? לא נטל, אתה רואה? לא נטל. ככה כמה חודשים, הוא מספר. שלא נבוא את דניסיון, אני הייתי מפסיק לשים לו נטלה מזמן. הוא לא הפסיק. הוא לא הפסיק. הילד הזה לא מתפלל, לא קם, הוא רואה את התפילין שלו, הוא לא מניח תפילין כבר. מספר אבא, זה אחרי 4 חודשים, הוא רואה את הבן שלו, קם בבוקר, נוטל ידיים. אבל הולך, בלי תפילין. יום למחרת גם נוטל ידיים. אחרי שבועיים אומר לאבא של אבא, אני אבוא איתך בית הכנסת. שנה לאחרי זה כבר הוא חזר להיות מה שהוא היה. צדיק גם הוא. אמר לאבא של אבא, תדע לך, אני מזמן לא הייתי צריך להיות פה. אבל ראיתי איך אתה, גם הייתי פעמים חושב מחשבות. הייתי אומר, תראה, הוא לא התייאש ממני, הוא שם לי נטל על המיטה, הוא לא התייאש ממני. אבא, רק אתה נתת לי כוחות. רק בגללך אני פה. זה לתת אמון בילד. אני חוזר למלך. זה המלך הזה, אמר לפדגוגים, זה מה יש לעשות איתו, זה מה יש לעשות איתו. לקחו אותו, הכניסו אותו בכוח לאיזה ספינה, ושם הפליגו בלוויה, הגיעו לאיזה אי אחד, זרקו אותו. הוא נתלע על הספינה, ניסה להילחם, דרכו לו על האצבעות, נפל על האי שם, על האדמה, ברחו לו. והתחיל לזעוק, מי יעזור לי, מי יענני, אבא, אבא. מה הוא פתאום רואה מרחוק? נראה אותך. לא, הוא לא רואה כלום, עכשיו הוא לא רואה כלום, סתם אני התבדחתי. כלום, צועק, אבא, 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 זועק, אין כלום. לא עוברים כזה 5-6 דקות, עובר איזה זקן שם. ילד, מה יש לך? למה אתה צועק? למה אתה בוכה? מה יש לך? הוא ראה את הזקן שהוא כזה רחום וחנון, נכנס לו ללב. אמר לו, אני אגיד לך, זרקו אותי פה, ואין לי לאן ללכת, ואין לי אבא, ואין לי אמא, ואין זה חס ושלום.
אמר לו, תשמע, אני, אין לי הרבה כסף, אבל אני חיתנתי כבר את כל הילדים שלי. אתה יכול לבוא לגור אצלי בבית, אתה תעבוד כמובן, גם ברפת, אתה תצטרך ככה לדאוג, אבל אתן לך לינה, אתן לך אכילה. בסדר? אמר לו, תודה רבה, יופי, איפה אני אלך פה, יופי? קח אותו לבית שלו, והתחיל שם לעבוד, התחיל לעבוד ברפת, התחיל לעבוד בשדה שם, והוא מאכיל אותו, אוכל אצלו, ישן אצלו, שמח. לאט לאט הכיר שם כל מיני חברים. בערבים היה רואה כל מיני יערות גדולות, היה רוצה קצת טייל ביער. גם טייל ביער שם, אה? יום אחד רואה איזה חיית טרף, שומע אותה מאחורי השיחים. הסתכל ככה מציץ, פתאום יוצא איזה אריה כזה גדול, טרוף אותו. הוא לא יודע, הולך קצת כמה צעדים אחורה, אריה מתקרב אליו. בא אריה לקפוץ עליו, הוא כבר בא לצעוק שמע ישראל, פתאום בא איזה צייד אחד, יריה אחת בראש של האריה, הרג אותו. אמר לו, ילד, אל תסתובב כאן, זה מסוכן פה. ככה כמה פעמים מסתובב ביער, כל פעם בא לטרוף אותו איזה חיית טרף, היה בא איזה צעד מאיזה מקום, ילד, אני אמרתי לך, אל תסתובב פה, זה מסוכן. זה הילד הזה המשיך ככה בבית של אותו זקן, עובד, קם, הולך, חוזר, התחיל להכיר ילדים, כל מיני ילדים רעים גם שם, התחיל להתרועע שם. יום אחד הלך עם הילדים האלה לטייל באיזה מקום, פתאום בא איזה מישהו, תפס אותו, קח מקל, תן לו מכות. אמרו, תקשיב טוב, אם אתה תסתובב עם הילדים האלה, אוי ואבוי לך. אלה ילדים האלה יביאו אותך דיוטה, תחתונה. תלך, תחזור לבית שלך, תלך לזקן. ועזב את הילדים האלה, גם פחד ממנו, גם חזר לזקן. וחזר לחברים הנחמדים, הטובים. יום אחד הולך איתם בדרך, הוא מספר הגאון מווילנה, מתחיל לרקוד. רוקד! אמרו לו, חברים, מה יש לך, אתה רוקד? אמר להם, רגע, תנו לי קודם לרקוד, תנו לי, אני אסיים, אני אתעייף, אני אדבר איתכם. רקד, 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 התעייף, אמר להם, עכשיו אני אסביר לכם. אמר להם, אני לא סיפרתי לכם, אני לא מפה, אני בן של מלך. אבא שלי התייאש ממני, לקח אותי מהארמון שם, זרק אותי פה. ועם הזמן אני מתחיל ללכת ואני חושב עם עצמי, אני מסתכל ואני רואה כל מיני מאורעות מוזרים שקרו לי. שרשרת מקרים מאוד מוזרה. התחלתי לצרף מקרה אחר מקרה והתחלתי להבין איזה משהו, יש פה מישהו מאחורי התמונות האלה. התחלתי לחשוב, אני גר אצל הזקן הזה כבר כמה שנים. הוא בחיים לא מסתובב ליד חוף הים, בחיים הוא לא הולך ליד החוף. בפעם הראשונה שאני נחתתי שם בחוף, הוא עבר 5 דקות אחרי זה, פעם ראשונה שאני רואה אותו בחוף. איך יכול להיות בדיוק שם הוא הגיע כשאני נפלתי, הוא אף פעם לא היה שם. והזקן הזה עני מרוד, איך הגעתי אצלו בבית, הביא לי ממתקים, הביא לי שוקולדים, בחיים לא ראיתי אצלו שוקולדים, אני גר אצלו כמה שנים. אמר להם, אחריך אני חושב, אני הולך שם ביערות, כל פעם מוצאת איזה חיית טרף, רוצה לטרוף אותי, בדיוק לפני שטורפת בא מישהו אלה בראש. איך יכול להיות? לא פעם, לא פעמיים, לא שלוש. אחר כך התחלתי להתרועע עם כל מיני חברים, לא בסדר. בא מישהו, תפס אותי, נתן לי מכות, עזר לי, נאמנים פצעי אוהב, הציל אותי. איך יכול להיות? איך זה יכול להיות שתמיד ברגע האחרון יש מישהו שמציל אותי? הוא אמר להם, אין לי כל ספק שאבא שלי עומד מאחורי כל המאורעות האלה. אין לי צל של ספק, זה אבא שלי. ואיך אני יודע שזה אבא שלי? כי אבא לא יזרוק סתם ילד ככה, אבא אמיתי לא זורק סתם ילד להיא בודד בלי משענת. אבא לא ישליך אותך לבד. אבא לא יזרוק אותך בלי עזרה וסיוע. כל האנשים הטובים האלה שנשלחו זה על ידי האבא שלי. הזקן, זה שהציל אותי, הצייד, הוא שחזר לי עם הילדים. אמר להם, בן המלך, ועם אבא כזה, איך אני יכול להישאר להיות בן כזה? אני חייב להשתנות. אבא ששם עלי עין כל רגע, דואג לי, לא משליך אותי. עם אבא כזה, איך אני יכול להיות בן כזה, להישאר בן כזה, אני חייב להשתנות.
אומר הגאון מווילנה, עולם השלם כל אחד בחיים מסתכל, ראי כמה השגחות הקדוש ברוך הוא השגיח עליו כל החיים האלה. אין לי צל של ספק, כל אחד פה שיושב יכול לכתוב ספר על מה שהוא עבר בחיים ועל ההשגחות שהקדוש ברוך הוא השגיח עליו. יש לנו אבא שעומד מאחורי כל אירוע ואירוע, אחרי כל מאורע ומאורע, ואבא לא יזרוק ילד להיבודד לבד בלי משענת. הוא לא יזרוק אותך לעולם. הוא לא ישאיר אותך לעולם לבד לצחוק. ואני אומר לעצמי, עם אבא כזה, איך אני יכול להישאר להיות בן כזה? אבא כזה, ספר כזה כתב לנו הקדוש ברוך הוא, איך אנחנו יכולים לשרות בנים כאלה? חייבים להשתנות. אי אפשר לעשות להביא לקדוש ברוך הוא עוד שנה כמו שנה שעברה. משהו חדש. בנו של עולם, אני רוצה להיות באמת שלך אמיתי. רוצה להביא לך דברים חדשים, להיות בן נקי, לב נקי, לב לבן. אתם יודעים שנפטר החזון איש, עליו השלום. כל גדולי עולם הלכו ללוות את המיטה שלו. אדם שעבר עשרות שנים בעולם הזה ולא קיבל ילדים ולא אמר מילה. מילה. כל אישה נכנסת מקבלת היריון, רק אשתו לא מקבלת היריון, אתה יודע מה זה? מילה. הוא אמר שלא היה אדם בעולם שהולך בעולם והיה שמח יותר ממנו, כך הוא התבטא על עצמו. לא היה לי רגעים יותר יפים מכיום שהכרתי אור האורות. בנו של עולם, כמה שאני מכיר אותך יותר, אני אדם יותר שמח בעולם. ושהוא נפטר עליו השלום, הלוויה הייתה מאוד קשה, מאוד קשה. כולם היו שבורים. זהורים ותומים של הדור היה. הוא היה מוסר לשיעורים לגיאולוגים, מסכת זרעים, אתה יודע מה זה? חקלאים ישבו אצלו, שמעו הלכות, בלכות זרעים, למדו איך להשקות את הזרע. כן. נפטר מהעולם, הרב שייך נכנס לישיבה. ברוך הבא, צדיק. ברוך הבא. נכנס הרב שייך לישיבה, אחרי איזה בחור יושב, בוכה, בוכה, שבור. איך מנחמים אחד כזה? אנחנו זוכרים שחכם עובדיה, זכרונו לחיי עולם הבא, שנסתלק מהעולם, אף אחד לא ידע איך יהיה המחר. אף אחד לא יכול היה לנחם באותו הזמן. הרב שייך שם לו יד על הכתף. אמרו לו, תגיד לי, ילד, החזון איש היה אריה? הוא מסתכל, הוא לא הבין מה הרב שייך אמר לו. אמר לו, כן, הוא היה אריה, בטח שהוא היה אריה הרב, הוא התחיל לבכות. אמר לו הרב שייך, תראה איזה מילים. אמר לו, החזון איש היה אריה, אני לידו כלב. ככה אמר לו הרב שייך. מה אני ליד אריה? כמו כלב אני. אבל תזכור מה שאמר שלמה המלך. כי לכלב החי טוב ומן האריה המת. כלב חי, הוא חי. אריה היה גדול, אבל הוא נפטר. אמר לו, החזון איש היה אריה, אבל עכשיו כבר הוא בישיבה של מעלה. אנחנו מולי קטנים, אבל אנחנו עדיין חיים. יש לך חיים. יש לך זכות לקיים כאן מצוות, לעבוד את השם. קיבלת חיים שנה שעברה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים, ייתן לכולם חיים, בעזרת השם. קיבלנו חיים שננצל אותם, מה שצריך באמת ננצל אותם. שנעשה איתם מה שצריך לעשות איתם. אני רואה אנשים שמעפילים, אני רואה אנשים שמצליחים. השבוע דיברתי עם איזה מישהו, עצר אותי ברחוב. אחרי שעה של 10 דקות, זה נראה האדם הכי פשוט בעולם. אני גיליתי שהוא כל יום לפני השינה שעתיים הוא לומד לבד בעצמו. כן, אדם פשוט בלי כיפה. אמר לי, כל יום לפני השינה, ברוך הבא כבוד הרם חילה. שעתיים, שעתיים לפני השינה הוא לומד בבית. אומר החזוני שחובת האדם בעולמו. איפה הלשון שלו?
כי חובת האדם בעולמו כל עוד הנשמה בקרבו להשתדל להיות הולך וגדל. יהודי צריך תמיד לבדוק שהוא גודל, תמיד לבדוק שאתה מלבלב, לראות שאתה מתפתח בעבודת השם. אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו לא עומדים במקום דרוך. אדם לא עוצר שהוא לא קופה במקום. מי שלא חולה אומר הגון מבינה, הוא יורד, זה כלל. עזקו כולם מרצון לכתיבה וחתימה טובה, וגזור השם על כולם גזרות טובות. כל הרווקים נשואים בקרוב, וכולם זרח של קיימה וחיים טובים. וכן יהי רצון ונאמר אמין. חזקים וברוכים. אמן.